כמו שדיברנו ממש בתחילת התוכנית, השבוע הסלמה בדרום, ומה הפתרון להם אנחנו שואלים? אם תשאלו את משה פייגלין, הוא יענה לכם שהבעיה היא אנחנו ושאת עזה צריך להפוך ליפו. שלום למשה פייגלין, יושב ראש מפלגת זהות. שלום, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. אני מבין שאתה הסתובבת בימים האחרונים בעוטף עזה. מה היו התחושות שהתרשמת מהן? הפקרה, פשוט הפקרה מוחלטת. תראה, בסופו של דבר, מה שהתגלה בסבב הזה, זה דבר שאני מדבר עליו כבר למעלה מ-10 שנים, בוודאי התברר כבר בצוק איתן, ועכשיו אני חושב הסימון מתחיל ליפול לכלל הציבור. ההנהגה הישראלית, בעיקר הימנית אגב, עוד יותר מהשמאלית, שבויה לחלוטין בתודעה של אוסלו. ברעיון שתי המדינות, ברעיון עזה ויריחו תחילה, כמו שהחלו את אוסלו וכו'. לא מסוגלת להעלות על הדעת, או להעלות על דל שפתיה את הדברים שאני אומר, אם לא נהפוך את עזה ליפו, יפו תהפך לעזה. וכתוצאה מכך, אנחנו מקבלים שר ביטחון הכי בריון, הכי מתלהם, הכי ברברן, עם כל הכבוד, שמדבר על כך שהוא יחסל את הנייה תוך 48 שעות, ובסופו של דבר הנייה מחסל אותו תוך 48 שעות. כי כשכל האופק שלך הוא האופק של אוסלו, אז אתה נותר תלוי בחמאס, ולכן ימני ככל שתהיה, אתה תגמור באותה תוצאה. אני חושב שהדבר החכם ביותר מצד נתניהו עכשיו לעשות, זה למנות את יריבו המעצבן הזמן, התורן שלו, את נפתלי בנט, לשר ביטחון, משום שעל פי הניתוח שאמרתי כרגע, בנט לא יהיה מסוגל לעשות דבר וחצי דבר שונה ממה שעשה לידרמן, ולכן ייפול גם כן. אז מה לדעתך עכשיו צריך לעשות עם רצועת עזה? לו אתה היית נמצא בין מקבלי החלטות, לו אתה היית עומד כיום בראשות ממשלת ישראל, מה אתה היית עושה עם עזה? מה לדעתך צריך לעשות? אני חושב שברגע שהחל הירי של החמאס, על פי תוכנית שהיה לנו, היה למערכת הביטחון ולממשלת ישראל 4.5 שנים להכין אותה מאז צוק איתן, כי מדובר היה בסך הכל בשידור חוזר של אותו סרט, ואם התוכנית הזו לא הוכנה, אז זהו מחדל היום ונורא. מכל מקום, על פי תוכנית מוכתבת מראש, בלי התכנסויות של 4-6 שעות וברבורים, לרדת עם כל הנשק המדויק של צה"ל על כל מפקד בעזה, יהיה זה חמאס, יהיה זה ג'יהאד איסלאמי, יהיה זה מפקד אזרחי, מפקד צבאי, ולהפוך אותו ואת ביתו ואת סביבתו הצמודה לאבק. דבר ראשון, ברור שכשאתה משועבד לקוד האתי של מה שנקרא ערכי צה"ל, שזה בעצם ערכי הקרן החדשה, אתה לא יכול לעשות את זה. אבל לנו יש את הערכים היהודיים שלנו שאומרים אוי לרשע, אוי לשכנו. אבל גם יש את משפט הבינלאומי בנוסף לזה, אי אפשר לשכוח את זה. תכף אני אדבר על המשפט הבינלאומי. בבקשה. מה שאלת מה צריך לעשות. להפוך את כל מפקדי וראשי הטרור הללו בעזה לאבק, ומיד אחר כך להשתלט במהלך בזק על שטחים שולטים בכל הרצועה, ומיד אחר כך לוותר את הרצועה לרובעים, בלי חשמל, בלי תשתיות, בלי תקשורת, ולמחרת כבר היית רואה את תושבי עזה, שאין להם שום קשר לטרור, עומדים בתור לדוכני הממשל הצבאי הישראלי שחזר לשלוט בשטח, על מנת לקבל את אותו סל הגירה נדיב בכל יעד באירופה ובמקומות אחרים בעולם שיחפצו, ולהגשים את חלומם המתוק ביותר
שכבר כיום העשירים שבהם משלמים $10,000 לארגון הטרור חמאס כדי שיאפשר להם לצאת ולעשות את זה. אירופה חייבת לקבל אותם משום שהם נושאים תעודת פליט מטעם אונרה, ועל פי החוקה של האיחוד האירופי הם חייבים לקבל אותם, הם אכן מקבלים. וציון גואל, זה הפתרון בסופו של דבר. עזה צריכה להיות יפו החדשה, וכולנו, והילדים שלנו והנכדים שלנו יבלו בריביירה של עזה. זה החזון. עכשיו לגבי בית המשפט הבינלאומי. כן, בבקשה. הגיע טראמפ לאומות המאוחדות, מי שהקשיב לנאום שלו, ואמר, בית המשפט הזה הוא בית משפט פושע, ולא סמכות, ולא נבחר על ידי אף אחד, לא חייב לאף אחד, אין לו שום סמכות. ארצות הברית לא תיתן לבית המשפט הזה לגעת בשערה משערות ראשו של אזרח אמריקאי, והגיע הזמן שנלמד ממנו. ובכלל, הפחד הזה מאירופה ישתק אותנו מלהגן על ילדינו בסדרות ובאשקלון, מה אנחנו מטורפים, לומר שטויות כמו שאמר הבוקר צחי הנגדי, שיוכלו אותה כי הם שם. מה זה הטמטום הזה? אז אתה יודע, משה... אני אגב באופן אישי מנוע כניסה לאנגליה כבר למעלה מ-10 שנים. החליטו האנגלים שאני טרוריסט ולא רוצים לתת למחות באנגליה. אז ברוך השם, אתה יודע שכשאני אהיה שם, כמו ששאלת, מה שיעמוד לנגד עיניי לתושבי סתרות, ולא הוויקנד בלונדון והשופינג במרקס וספנסר. אז תראה, משה, אני רוצה לחזור אל הדברים שאתה אמרת בתחילת השיחה, לגבי התפיסה של אוסלו, ואני חייב לשאול אותך, איך אתה מסביר את זה שגם כשאנחנו נמצאים כיום בממשלה הכי ימנית שהייתה בתולדות מדינת ישראל, עדיין אף אחד לא חושב לכבוש את עזה ולמוטט את שלטון חמאס, ואתה יודע, הפתרון שאתה מציע בתוך השיח, גם בתוך השיח של הימין, יחשב לאמירה שהיא נמצאת בקצה, ולא במרכז. איך אתה מסביר את זה? האמירה שלי לא בקצה, היא פשוט לא ימנית. כלומר? אני לא מגדיר את עצמי כימני, אני לא מגדיר את עצמי כשמאלני, כל הספקטרום הזה הוא מטופש ולא רלוונטי. הימין יותר גרוע מהשמאל. אם יש מישהו, אם השמאל היה היום בשלטון, סיכוי רב הרבה יותר שצהל כבר היה נמצא עמוק בתוך עזה ופותר את הבעיה. למה אתה חושב כך? משום שהשמאל שהביא עלינו את אוסלו, אני אלך צעד אחורה. הימין מעולם לא הציב אלטרנטיבה לדרכו של השמאל. מעולם לא. לאורך כל שנותיו. מאז ז'בוטינסקי ועד היום. הימין רק יודע לתעתע ולהתנהל בתוך גבולות הגזרה שמייצר לנו השמאל. ומכיוון שהשמאל הוא זה שקבע את גבולות הגזרה של אוסלו, הסיכוי שהוא יפרוץ אותן גדול יותר מאשר שהימין יפרוץ אותן. ותראה, מי החריב יותר יישובים, הימין או השמאל, מי מסר יותר שטחים, הימין או השמאל, מי החריב את גוש קטיף, מי הרס את עמונה, מי עכשיו ליקט נערים ועינה אותם, אם לא בנט ושקד, כן, שרת המשפטים שלנו, לשב, בלי שום כתב אישום, נראה לעין. החלום הזה, כלומר, הימין קיים רק בשל שנאת השמאל, אבל כשהוא בא לממש איזו מדיניות, הוא רופס הרבה יותר מהשמאל. אתה יודע, אולי זה דווקא מתקשר לדברים שאינטלקטואלים בימין אומרים, שהימין לאורך כל השנים הוא, היה לו תמיד איזשהו חשש להציב אלטרנטיבה מול השמאל, והוא באיזשהו מקום, אני לא יודע ממה זה נובע, אולי רגשי נחיתות מול השמאל, או... ויש כאלה שתולים את זה בשליטה של השמאל באקדמיה ובתקשורת ובבתי המשפט. מה אתה חושב? אני חושב שזה, קודם כל, אני שמח לשמוע שאני לא היחיד ששם לב לנקודה הזו, והסיבה מדוע הימין רופס יותר מהשמאל ורק מסוגל להיות הזנב שמקשקש בכלב של השמאל, זה אני יכול לנתח את זה, אבל זה חתיכת ניתוח. אם אתה באמת רוצה שאני אעשה את זה, אני אעשה את זה. תראה, ימין והשמאל אלו שתי ידיה של הציונות. הציונות שרעיון היסוד שלה היה לנרמל את עם ישראל, להפוך אותו לעם ככל העמים, להשאיר את החזון והבשורה המונותאיסטית של עם היהודי בגלות, להשאיר את אלוהים שם ולהפך לעם אזרחי חילוני ולעלות לכאן כעם נורמלי, כאשר התוכן החלופי
מצאה לעצמה הציונות היה או הסוציאליזם של השמאל, או הסוציאליזם, קומוניזם, שיתופיות, שוויון של השמאל, מצד אוניברסליזם של השמאל מצד שמאל, או הלאומיות וה... אפילו הייתי אומר פשיזם רך של שנות ה-20 של הימין. זה בערך, זה, אלו בערך שני התחליפים שהציעה הציונות לאותו, לאותו אובדן זהות בסיסי שעומד, שעומד, שעומד בבסיסה. השמאל הרבה יותר קל, משום שהשמאל אוניברסלי, והוא את אלוהי היהודים החליף באלוהי הנאורות ואלוהי העולם הרחב וכו', הוא חש יש לו עמוד שדרה הרבה יותר גדול. מה הציע הימין? איזושהי לאומיות ריקה מתוכן. כשאתה מדבר על לאומיות, כשאתה יהודי ואתה מדבר על לאומיות, זה לא מסתדר בלי אלוהים, זה לא מסתדר עם אתאיזם. ולכן באמת הדור הבא של האצל והלכי, אנחנו מקבל את המרידורים ואת הארידורים, הנכד של, של, של בגין, הוא כבר, הוא לא סתם שמאלן, כן, האולמרטים והציפי ליבנים, כל, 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 כל הנסיכים, ואפילו צחי הנגבי ששמעת אותו הבוקר, כן, ריקים לחלוטין מכל תוכן, משום שהפתיל של הלאומיות שאין לאלוהים, שהציע הימין, הרבה יותר קצר מהפתיל של האוניברסליות, של השמאל, שגם הוא כבר נגמר, אבל עדיין יש לו אילו נקודות משען מעבר, מעבר לים. זה בגדול הסיבה מדוע השמאל יותר, יותר משמעותי מהימין. ניתוח מעניין, אני חייב להודות, ולסיום אני רוצה לשאול אותך שאלה בעקבות ההתפטרות של השר אביגדור ליברמן והאיומים של נפתלי בנט, שאם לא יעבירו אל ידיו את תיק הביטחון, אז הוא ימוטט את הממשלה ויוביל אותנו לבחירות. אז כאמור, שאלתי אליך היא, מתי אתה צופה שהבחירות יתקיימו? ואתה יודע, מה הולך להיות לדעתך? בתור מי שרוצה להתמודד לכנסת? בוודאי תרוץ לכנסת ותביא תוצאה שבעזרת השם תדהים את כל עם ישראל, כי באמת בסופו של דבר אין ברירה אחרת. מה שהתברר, אני רוצה להתעכב על כך עוד פעם, מה שהתברר באמת בצורה שאינה משתמעת לשני פנים לחלוטין בסבב האחרון, הוא שזה או זהות או חמאס. חד משמעית. או זהות או חמאס. זה לא משנה אם זה יהיה ליברמן, אם זה יהיה בנט, אם זה יהיה כל מי שהחזון שלו תקוע באוסלו, חזון הנורמליות של אוסלו, כן? וזה לא משנה אם יש לך כיפה לראש, אין לך כיפה לראש, היית בצבא, לא היית בצבא, אתה גנרל, אתה נהג מונית, אתה תרש, זה בכלל לא משנה. אם החזון שלך הוא חזון אוסלו, אם אתה לא מבין שעזה היא ארץ ישראל, אם אתה לא מבין, אם אתה לא מסוגל להציב יעד של לגלגל את אוסלו לאחורנית ולזרוק אותו לתח ההשפע של ההיסטוריה, של ההיסטוריה ולהפוך את עזה ליפו, אם אתה לא שם, אתה ממילא חייב את החמאס, אתה תלוי בחמאס, אתה שבוי של החמאס, אתה לא יכול להביץ את החמאס, כי אז אתה בעזה, שולט בעזה. אז ליברמן שבוי של עניה. בנט שבוי של הנייה, נתניהו שבוי של הנייה, והופכים את כולנו, מדינת ישראל ואזרחיה, לשבויים של החמאס והנייה. אם אנחנו רוצים להשתחרר מהשבי של החמאס, יש רק תשובה אחת, זה זהות. עכשיו אתה שואל אותי טכנית מתי יהיו הבחירות, אני לא יודע, אבל עד שזהות לא תהיה שם, נשאר בשבי הזה. אוקיי, נסתפק בדברים האלה. תודה רבה לך, משה פייגלין, יושב ראש מפלגת זהות, ובהצלחה בבחירות. תודה לכם. להתראות.